שלום, בוקר טוב לכולם. תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו היום בוובינר שיעסוק בהדפסות תלת ממד ב-NX וגם ייצור ב-NX. נראה למעשה היום תהליך כמעט מלא מקצה לקצה של ייצור של חלק, תכן של חלק ודרך סימולציות ודרך הדפסה שלו, עד ייצור סופי בעיבוד שבבי, והכל קורה ב-NX. סדר יום שלנו יהיה כזה שהיו עכשיו בעשר דקות הקרובות, אנחנו נבצע פתיחה, היכרות קצרה עם הפתרון, עם הקשיים ועם האתגרים שיש שם בתעשייה להדפסות תלת ממד, ובשעה הקרובה אנחנו נזכור דרך תהליך מלא, של use case מרכזי אחד שבחרנו, ואיתו אנחנו למעשה נבצע את הדגמות היום במהלך היום, גם בקד, גם וגם בקם, וגם באדיטינג מניפקצ'רינג. לבנת, אברהם לבנת, ימשיך את ה-NX קם, ולמעשה יסיים את החלק בעיבוד שבבי. כמובן, נדבר גם על עוד דברים חדשים ב-NX, NX קם, ובסופו של דבר אנחנו נעשה 10 דקות, סשן של 10 דקות לשאלות, ואתם מוזמנים להשתתף. דרך אגב, הצ'אט פתוח, אתם יכולים לשאול שאלות כל הזמן, ואנחנו נענה עליהם תוך כדי הסשן, וכמובן שגם נשאיר זמן לסוף לשאול שאלות בלייב. אז מי שיציג היום, אנחנו נציג היום, אני קוראים נתנאל, מי שלא מכיר. אני מנהל את פעילות ההנדסה במקית, אני מנהל גם פעילות עסקית, ניסיון של למעלה מ-15 שנה במערכות PLM, מערכות CAD, CAM, סימולציות הנדסיות ועוד, העברות מפיתוח לייצור. אברהם לבנת, חלק אינטגרלי מצוות ההנדסה, הוא גם מומחה ויועץ בתחום הקאם ממקית, יש לו למעלה מ-30 שנות ניסיון בכתיבה של תוכניות ייצור, כתיבה של פוסט פרוססורים, סימולציות מכונה, וייעוץ ללקוחות במערכות קאם ועוד. האג'נדה שלנו להיום היא כזאת, אנחנו נזכור את הטכנולוגיה שנקראת Additive Technology, שלמעשה זה גם נקרא הדפסות תלת ממד, נראה מה האתגרים ונראה למעשה מה הפתרון שסימנס מציעה לתעשייה, להדפסות תלת ממד ובכלל, ונראה את זה דרך הדגמה, כמו שאמרתי, הדגמה תהליכית מקצה לקצה, דרך איך אנחנו למעשה מקבלים את המידע ומנהלים אותו במערכת מידע, דרך דיזיין, מה שנקרא אופטימיזציה טופולוגית, ג'נרייטיב דיזיין, איך אנחנו לוקחים את הגיאומטריה הקונבנציונלית והופכים אותה למשהו שהוא הרבה יותר יעיל וזול, ובסופו של דבר אנחנו יכולים להתקדם, נדבר גם על ה-convergent modeling, נראה יכולות של model-based definition בתוך סביבת הדיזיין, נמשיך להדפסות תלת ממד, קצת ולידציות, הכנה להדפסה, או אופטימיזציה של part orientation, נראה איך אנחנו יכולים לבנות תמיכות ב-NXCM, ובסופו של דבר אנחנו נסיים את הדוגמה ב-NXCAM. ב-NXCAM אתם תראו את היכולות של Adaptive Milling, יכולות חדשות של Post-Hub, קריאה ל-Smart Machine Kit Solution, ועוד יכולות כמו, של אוטומציה בקאם, כמו Feature-Based Machining ו-Machine Simulation ב-NX, מה שנקרא G-Code Machine Simulation, ואנחנו נעשה את כל הדברים האלה היום במהלך היום. רגע לפני שנתקדם, מי שלא מכיר, אז מקית קיימת מ-1984, עוד מעט חוגגים 40 שנה, מקית היא אחת החברות הוותיקות בארץ בתחום של הנדסה דיגיטלית, סדר גודל של 80 עובדים, מומחים בתחומים של CAD, CAM, סימולציות הנדסיות, טסטינג, הנדסה אזרחית, PLM ועוד. אנחנו הנציגים הבלעדיים בארץ של סימנס למוצרים שאנחנו משווקים ותומכים בהם, וכמובן הניסיון הרב השנים בהרבה פרויקטים ובלקוחות
מכל גווני התעשייה, מהייטק, מהמדיקל, מהאירוספייס ודיפנס. למעשה עשרות שנות ניסיון מצטברים בתחומים, בתחומי ההנדסה הדיגיטלית. לפני שנמשיך קדימה ונצלול פנימה לתוך החומר, אז אנחנו רוצים לעשות סקר קצר ולשאול אתכם, האם היום, מי שנמצא כאן בקהל, האם היום אתם מייצרים חלקים בהדפסות לתמימד? אנחנו נשמח לדעת את זה ולהבין, ונשמח שתענו לנו על השאלה, שעוד מעט, שאלה של הסקר. נשמח אם תענו על זה בצ'אט, פשוט לא עולה לי. אוקיי, אז תענו לנו בצ'אט, אנחנו נשמח לדעת מי היום מדפיס חלקים בתלת מימד, בין אם זה חומרים פולימריים, בין אם זה מתכות ועוד, נשמח לדעת, אנחנו ננתב את זה בהמשך. אנחנו מתחילים ואנחנו נצלול באיזושהי בהקדמה, ונדבר על האתגרים ועל הפתרון שסימנס מציע. אז לפני שנצלול פנימה, היכרות עם מה שנקרא אקסלורייטר של סימנס. אקסלורייטר של סימנס למעשה זה פלטפורמה מלאה שמכילה שירותים הנדסיים, סרוויסים, ומכילה סופטוור, ולמעשה מהווה כלים חזקים לתת תמיכה ושירות ללקוחות מקצה לקצה, כמובן שגם ברמה של התוכנה וגם במובן של הרמה של התמיכה בתוכנה, ייעוץ ועוד. היום אנחנו נתמקד באקסלרייטור, בצד המכני אנחנו נתמקד ב-NX, ו-NX פלטפורמת IEND, שמיועדת לדיזיין, מיועדת לסימולציות הנדסיות, מיועדת לקאם, ולעוד הרבה דברים, והיום אנחנו ניגע בכמה אספקטים מתוך הפלטפורמה של NX, בדברים שרלוונטיים לנו. אז אנחנו ניגע היום ב-Generative Engineering, אנחנו ניגע בהדפסות תלת מימד לתעשייה, אנחנו ניגע ב-Collaborative Design, אנחנו גם ניגע בסימולציות אינטגרטיביות ו-Machine Simulation בתוך NX, וזה למעשה הסקירה שאנחנו נעשה היום. אז למעשה אם אנחנו מסתכלים קדימה ואנחנו רואים מה גורם לשינויים בעולם הטכנולוגיה והולך קדימה, מה שמניע את השינוי זה למעשה רמת מוצרים שהיא הולכת ונהיית מורכבת יותר בכל תעשייה. דוגמאות אתם יכולים לראות כאן על גבי המסך, גם כאן אתם יכולים לראות עוד דוגמאות, תהליכי ייצור חדשים שנכנסים ולמעשה מעצבים את התעשייה, בכל תעשייה בקצב שלה, אבל הרמת מורכבות והתהליכי ייצור החדשים הולכים ונכנסים ומשנים את החשיבה ומשנים את הגישה. ב-Additive Manufacturing, מה שמניע למעשה את השינוי, למעשה אנחנו רואים שתי וקטורים מרכזיים שכדי לגרום לשינוי הם צריכים לקרות. אז הדבר הראשון, הוקטור הראשון, זה צריך לחשוב קצת מחוץ לקופסה ומחוץ לתהליכים הקונבנציונליים שחשבנו עליהם וראינו אותם עד היום, גם אם זה ברמה תהליכית ועוד, וצריך לחשוב כבר ברמה של איך אנחנו משפרים את המוצרים, ברמה של הפחתה של משקל, איך אנחנו מביאים לביצועים טובים יותר, וכל זה ברמה של חשיבה מחדש על המוצרים. וקטור נוסף זה חשיבה מחדש על תהליכי הייצור. איך אנחנו למעשה גורמים לתהליכים קונבנציונליים מאוד מאוד יקרים, כמו מולדינג, כמו קאסטינג, שהטולינג בהם, ה-NRE של הטולינג מאוד מאוד כבד, איך אנחנו מתחילים להפחית אותם בהדרגה, ונכנסים לתהליכים שהם הרבה יותר מיידיים, הדפסות של חלקים בצורה, יכול להיות ברמה של פרוטוטייפ, אנחנו נראה את זה עוד מעט, עד כדי הדפסה ברמה ייצורית, ובמה שנקרא בסופו של דבר במס פרודקשן. שתי הוקטורים האלה מביאים אותנו לוקטור שקול, שאם אנחנו נהיה עליו, אז למעשה אנחנו נגביר את היעילות בעסקים שלנו, אנחנו יכולים לעבוד עם זירו אינבנטורי, כי אנחנו מדפיסים און דימנד, ו...
המסלול של למעשה רוב הלקוחות עוברים בהדפסות לתממד הוא הבא. מתחילים בהדפסות, מה שנקרא בהדפסות קטנות, מדפיסים בלואו ווליום, ישירות מהקד, יש קד, שולחים את זה להדפסה ומדפיסים. כמובן שבאניקס אנחנו תומכים בכל התהליכים האלה, שאתם תראו עכשיו. השלב הבא זה למעשה לעשות ייצור מחדש לתהליכים שנמצאים בייצור סדרתי, ואנחנו הולכים ומדפיסים אותם. השלב שלאחר מכן הוא כבר שלב יותר מתקדם, ולמעשה כולל קונסולידציה של חלקים, ואומר, והיום אתם גם תראו את זה, ואומר לקחת תתי הרכבות, לקחת הרכבות, ובחשיבה מחדש שהזכרנו מקודם, לבצע קונסולידציה של כמה עשרות חלקים לכדי חלק אחד, שאפשר להדפיס אותו, ובסופו של דבר לעשות לו עיבוד שבבי ולהרכיב אותו במכלול הסופי. והשלב האחרון והאחרון בתהליך הזה שהתעשייה הולכת אליו, ומה שנקרא Design for Additive Manufacturing, שלמעשה מוצרים חדשים, מהשלב הראשון אנחנו כבר נמצאים בחשיבה, שהיא חשיבת Additive Manufacturing, ומוצר חדש שכבר משלבי הפיתוח, כבר משלבי והאהבי טיפוס, אנחנו חושבים עליו ברמה הטכנולוגיה המרכזית שתוביל אותו היא הדפסת תלת ממד, וזה למעשה השלב האחרון בתהליך הזה, וזה בדרך כלל מה שאנחנו רואים, זה התהליכים שקורים בתעשייה. אז בין אם אתם נמצאים היום כאן ברפיד פרוטוטייפ ומדפיסים רק חלקי ג'יגים מפולימרים, ובין אם אתם בשלב השני או השלישי או מי שביניכם כבר נמצא בשלב הרביעי וזה מצוין, אז אנחנו נציג היום כלים לכל התהליכים האלה, אנחנו תומכים בכל התהליכים ובכל השלבים האלה, ב-NX, ואתם תראו את זה היום במהלך היום. אז האתגר המרכזי שאנחנו רואים היום בתעשייה והקשיים, זה מה שנקרא מערכות מנותקות. המערכות היום, יש מערכות שיודעות לעשות הכל, אבל בצורה נפרדת. זה אומר שיש מערכת אחת שיודעת לעשות תכן, מערכת אחת נפרדת שיודעת לעשות סימולציות להדפסה, מערכת נפרדת אחרת לגמרי, איזשהו כלי נשתי מאוד, יודע לעשות את ההכנות להדפסה, עוד מערכת יודעת לעשות רק את הסימולציות, את סימולציות הייצור של ההדפסת ה-additive manufacturing, וזה ממשיך ככה ב-treatment, וזה ממשיך בפינישינג, בקאם, כמובן אינספקשן, אבל הכל זה מערכות מנותקות, שהמידע ביניהם עובר בדרך כלל ב-STL'ים, עובר בסטפים, עובר בקבצים ניטרליים, וכמובן שכל מעבר כזה, אנחנו מאבדים בו מידע, הרבה מידע, וכל מעבר כזה גם כמובן שאנחנו לא יודעים לשמור על השרשרת, אנחנו לא יודעים לנהל את המידע, ברוב המקרים אנחנו לא יודעים לנהל אותו בצורה טובה, ויותר מזה, אם נכנס לנו שינוי קטן, שינוי קטן מהסטארט פוינט שהתחלנו ממנו, כל מעבר למערכת אחרת, שוב, תחשבו, מערכת, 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 השינויים, שינוי קטן שקרה כאן, ייקח לנו כמה ימים טובים במקרה הטוב לבצע את השינוי. אז זה האתגר המרכזי. סימנס מביאה בשורה, שהבשורה היא למעשה מערכת שהיא מערכת אחודה, מערכת אחת שמהווה סל פתרונות מלא, ל-Additive Manufacturing, החל משלב של Design for Additive Manufacturing, כמו שאמרנו, או אם זה מוצר שהוא Scan to Print, אנחנו סורקים איזשהו חלק, ואנחנו ממשיכים לעבוד עליו, אז Siemens למעשה, בשיטת התאום הדיגיטלי, מביאה פתרון מלא, מהדיזיין, דרך הוולידציות ההנדסיות, וכמובן שזה נגמר בקאם דיגיטלי, ובסופו של דבר יש הנדשייק מאוד חזק לעולם הפיזיקלי, והדברים בסופו של דבר, כאשר אתה עושה ולידציות, כמה שיותר ולידציות במחשב בסופו של דבר, על השולחן של המהנדס, בשולחן של המהנדס, אז רצפת הייצור פחות סובלת ופחות כואב לה, ותקבל מוצרים שהם ברמת איכות הרבה יותר טובה, אם זה קרה במערכות מנותקות, שאף אחד לא יודע למעשה לעקוב אחרי. אז כאן אתם יכולים לראות מבט על הפתרון שסימנס מציעה, ולמעשה אנחנו נתחיל כאן היום, אנחנו נתחיל לדבר על Generative Engineering,
אחר כך אנחנו נדבר היום על design for additive manufacturing, אנחנו נראה ולידציות שקיימות בסביבת ה-additive manufacturing, ושוב, הכל יקרה בדוגמה תהליכית, מקצה לקצה, אתם תראו את הדוגמה, וכל הדברים יהיו ברורים, אני מאמין, בהמשך. כמובן, בנייה של הבילד, יש לנו מודול יהודי לבנייה ולעבודה עם additive manufacturing, מה שנקרא additive manufacturing fixed plan ב-NX. אנחנו יכולים להמשיך ולעבור את הבילד סימוליישן, יש כאן שלב מלא של סימולציה של תהליך הייצור, למעשה מה שיקרה, אנחנו מסמלצים את מה שיקרה במכונת ההדפסה, אם אנחנו מדברים על מכונת הדפסה שמדפיסה מתכת בשכבות בשלושה צירים, אז אנחנו יכולים לסמלץ את העיוותים הטרמו-מכניים, שלב אחרי שלב, ויותר מזה אנחנו גם יודעים להמליץ על המודל הרצוי שיקרה כתוצאה מאותם עיוותים. אנחנו יכולים לקחת את זה בהמשך, אתם גם תראו את זה היום לפוסט-פרוססינג, לעיבוד שבבי מדויק, בדרך כלל ההדפסות לתממד יודעות להוציא לנו מוצרים מדויקים בגיאומטריה מדויקת, אבל כשנדרש טולרנס מאוד הדוק ברמה של מיקרונים בודדים, אז צריך להעלות את זה למכונת עיבוד שבבי ולסיים את החלק בעיבוד שבבי, ואתם, שוב, אתם תראו את זה היום. המשך הדרך, שוב, יכול לקחת, דרך אגב, אני רק אגיד במילה שסימנס, יש לה פורטל שלם, מעבר לזה שסימנס היא יצרנית תוכנה, יש לה חטיבה שלמה שלמעשה נותנת פתרונות בהדפסות לתממד, ומהווה גם קבלן משנה, זה אומר שאפשר לבקש בקשה להצעת מחיר מסימנס להדפיס חלק, אם אתם פונים היום ליצרנים בחוץ, אתם יכולים לפנות בין היתר לסימנס ולבקש הדפסה, סימנס תבצע ניתוח ותשלח לכם הצעת מחיר, ואם תהיו מרוצים אז גם תגישו לסימנס הזמנה לייצור של החלקים האלה. אז מה שמייחד למעשה את הפתרון של סימנס הוא בזה שהמערכת היא מערכת אחודה, והיא מהווה פורטל מלא מקצה לקצה, פלטפורמה מלאה מקצה לקצה, להדפסות לתממד, לעיבוד שבבי, לאינספקשן וסימולציות ועוד, וכל שינוי קטן, דיברנו מקודם על אם קורה שינוי קטן בדיזיין, אז מה ההשפעה שלו על כל השרשרת, אז ההשפעה שלו כאן היא מינורית, ובלחיצת כפתור אתה פשוט יכול לעדכן את ה-Design for Additive Manufacturing, לעדכן את ה-Build Preparation, לעדכן את תוכנית הקאם, וכמובן כל השרשרת מתעדכנת הרבה הרבה יותר מהר, אז זה הערך המוסף. עוד דבר ייחודי שמייחד את סימנס, זה נושא של מנוע ייחודי לג'נרייטיב אינג'ינירינג, לאופטימיזציה טופולוגית, וכמובן סימולציות. אנחנו היום לא ניכנס לזה מפאת קוצר של הזמן, אבל הסימולציות שמסמלצות את התהליך שקורה במכונה, מאוד ייחודי ל-NX, ושוב, כל השרשרת הזאת נשמרת לאורך כל הדרך, וגם מה שהזכרתי מקודם, אנחנו יכולים לקחת את זה ממש לרצפת הייצור אם נרצה, ולקבל מוצר סופי ומלא. איך סימנס עושה את זה? סימנס עושה את זה בשיתופי פעולה עם מי שמוביל את תעשיית ההדפסות לתממד, יצרנים כמו DMG מורי, HP, טריומף, סטרטסיס, אלקטרו אימפקט, EOS, Materialize בצד של התוכנה, ועוד, שיתופי פעולה מאוד חזקים, ולאורך כל הדרך, ובואו נראה את מה שאתם רואים כרגע על המסך, זה למעשה ארבעת הטכנולוגיות המרכזיות, לא רק, אבל אלה הטכנולוגיות המרכזיות שסימנס תומכת בהן ומבצעת שיתופי פעולה. מצד שמאל, בחלק העליון של המסך, אתם רואים למעשה הדפסות בשלושה צירים, ובצד התחתון של המסך אתם רואים הדפסות בחמש צירים, ואנחנו נסביר. בצד השמאלי העליון זה למעשה הטכנולוגיה הנפוצה ביותר להדפסה של מתכות, שנקראת Powder Bed Fusion, שכאן אנחנו מדפיסים מתכות בשלושה צירים, שכבה אחרי שכבה, בדרך כלל כמה מיקרונים בודדים, בין 10 מיקרון ל-100 מיקרון עובי שכבה, ואנחנו מבצעים צריבה של השכבה עם הלייזר, ולאט לאט למעשה אנחנו בונים את הגיאומטריה, ומכאן השם של Additive Manufacturing, שאנחנו למעשה מוסיפים, אנחנו עושים עד לחומר, בניגוד לסאבטרקטיב אינג'ינירינג, שזה מה שאנחנו עושים בדרך כלל בקאם, שאנחנו מחסירים חומר.
אז כאן סימנס עושה את זה בשיתוף פעולה מאוד חזק עם קונספט לייזר, עם רייני שום, עם EOS ועוד יצרנים. זו הטכנולוגיה הראשית. כמובן שיש מודל יהודי ב-NX שהזכרתי מקודם, שנקרא NX IM Fix Plan. יש בו המון יכולות והמון כלים, חלקם אנחנו נראה היום. הטכנולוגיה הבאה גם, והדפסה בשלוש צירים של פולימרים. מי שמוביל את זה, Siemens Society בשיתוף פעולה עם HP, בעיקר מיועד לחומרים פולימרים. גם כאן הדפסה בשכבות והתקדמות. בתחתית המסך אתם רואים טכנולוגיות שהן טכנולוגיות בחמישה צירים, ומה שחשוב לדעת כאן, שכאן הטכנולוגיה בנויה, הטכנולוגיה של סימנס ב-NX, למעשה מבוססת על הקאם, על החמש צירים של הקאם, ולמעשה סימנס לקחו את היכולות שקיימות כבר למעלה מ-20 שנה, יכולות מאוד חזקות של הקאם, והכניסו אותם, הטמיעו אותם לכל מה שקשור להדפסות, להדפסות להתמימת, ומה שאתם רואים כאן למטה זה שיתוף פעולה של סימנס עם DMG מורי, ומה שקורה כאן זה למעשה מכונה שהיא מכונה משולבת, מכונה שבשלב אחד מדפיסה חומר, מוסיפה חומר באזורים הרלוונטיים, אתם יכולים לראות פה תפריטים ב-NX, ומצד שני באותה מכונה, עושה את העיבוד השבבי המדויק, ובמכונה אחת למעשה אנחנו יכולים לסיים חלק שבתהליכים קונבנציונליים, כנראה שהיה עובר ברמה של תהליך טכנולוגי קרוב ל-10 סטפים טכנולוגיים, וכאן הוא עובר למעשה סטפ אחד, אולי בסוף כמובן צריך להשלים קצת טיפולים טרמיים, להשלים עוד תהליכים משלימים, אבל החיסכון כאן הוא חיסכון עצום ברמה התהליכית, ברמה של שרשרת ההספקה, ברמה של רצפת הייצור, וכמובן שוב הערך לארגון הוא הערך עצום. אז זאת גם טכנולוגיה שסימנס תומכת בה, דרך אגב לאחרונה גם נכנס לחמש צירים יכולת של הסימולציה של תהליך הייצור, לא של התהליך כמו שאתם רואים עכשיו, למעשה תהליך של ההדפסה עצמה, העיוותים הטרמו-מכניים, גם נכנסו לאחרונה, וזה כבר קיים כבר כמה שנים טובות, ואתם יכולים לראות את זה בהרבה מקומות. הטכנולוגיה האחרונה, המרכזית האחרונה, זה למעשה טכנולוגיה שנקראת Material Extrusion, גם כאן שוב מדפיסים שכבה אחרי שכבה, כל היכולות של NX CAM Robotics נכנסו כאן כדי לשלב זרועות בצורה טובה עם סטרטסיס במקרה הזה, ומדפיסים כאן חלק מאוד מעניין כמו שאתם יכולים לראות, בסופו של דבר אפשר להוציא את החלק, הוא מוכן, הוא יכול כמובן ללכת לאינספקשן, להמשיך אינספקשן גם ב-NX, או להמשיך הלאה לתהליך הייצור, להרכבות ועוד. אז אלה הטכנולוגיות המרכזיות שרציתי להציג לכם היום, יש עוד טכנולוגיות שאנחנו תומכים בהן, דרך אגב אנחנו תומכים בלמעלה מ-100 מכונות בצורה ישירה, מכונות שונות, כמו הזכרתי מקודם, EOS, Concept Laser, SLM, Rainy Show ועוד, וגם מה שאנחנו לא תומכים ב-Direct Integration, אז יש חיבורים שהם חיבורים עקיפים, ולמעשה ה-User Interface הוא ה-User Interface של NX, ומבחינת המשתמש הכל שקוף. אוקיי, אז זאת הייתה ההקדמה, עכשיו אנחנו למעשה נצלול פנימה לתוך החומר, וכמו שהזכרתי, היום אנחנו נעשה את זה בצורה שונה, אנחנו נעשה את זה בצורה של, אנחנו נתחיל מחלק, ועם החלק הזה אנחנו נתקדם במהלך היום, למעשה עד סוף היום, כשמעשה רצינו ליצור רצף הגיוני, שיהיה פשוט להבין ושגם יהיה ברור ש... פעולות די סטנדרטיות שקיימות היום ב-NX משתלבות בצורה אדוקה עם התוצאות שאנחנו מקבלים, בין אם זה תוצאות מסריקה, בין אם זה תוצאות מאופטימיזציה טופולוגית, ויכולות להמשיך הלאה לכל הדרך, גם לקאם, גם לאינספקשן, גם לסימולציות הנדסיות ועוד. אוקיי, אז אנחנו נתחיל, החלק שאנחנו נעבוד עליו היום זה למעשה החלק הזה שאתם רואים כאן על המסך, זה תת הרכבה, שמורכבת מ-14 חלקים, ובסופו של דבר הרעיון הוא להגיע לחלק אחד מודפס,
תחילת התהליך מתחילה בזה שמהנדס המערכת או כל גורם בארגון שיש לו את ההרשאה לעשות את זה, מזניק תהליך ושינוי. תהליך שינוי הזה אומר שעכשיו המכלול הזה שראינו שהוא שוקל בערך משהו כמו 4 קילו, קצת יותר מ-4 קילו, צריך לשקול פחות כדי לשפר את הביצועים של המערכת הסופית. המערכת הסופית במקרה שלנו זה רכב חשמלי, ואתם תראו את זה כאן. אני מקווה שכולם רואים את המצגת, אם מישהו לא רואה אז תגידו, תכתבו לנו בצ'אט, ראיתי כאן איזושהי הודעה, וננסה לפתור את זה. אז זה למעשה תחילת התהליך, ובסופו של דבר אנחנו נרצה להגיע למצב שאנחנו יכולים לקחת את החלק, להכליל אותו בהרכבה שלנו, וזה יהיה חלק אחד שהודפס, עבר עיבוד שבבי, במקומות הרלוונטיים, נכנס להרכבה הסופית, ויכולים להמשיך איתו, המערכת תהיה קלה יותר, הביצועים של המערכת בסוף יהיו טובים יותר, וזה למעשה כרגע הדרישה מאיתנו כמתכננים, לקחת את המכלול הזה שאתם רואים אותו פה בשטח עכשיו, זה המכלול הזה שעשוי מ-14 חלקי שיט מטל, והמטרה שלנו היא להפוך אותו גם לחלק אחד. אז למעשה יש לנו כאן שתי מטרות מרכזיות, לעשות קונסולידציה של חלקים שהזכרנו את זה מקודם, וכמובן ה-cost reduction כאן הוא, אני מניח שהוא ברור, ובין היתר אנחנו הולכים לעשות אותו קל יותר וגם חזק יותר. דרך אגב, אולי נקודה קטנה, אנחנו היום לא נדבר על לפני כשנה בערך, אנחנו עשינו וובינר שסקרנו בו הרבה יכולות שקשורות ל-additive manufacturing, אנחנו לא ניגע היום בכל היכולות, מי שירצה אז אנחנו נשמח לשתף איתו את ההקלטה משנה קודמת, ואם הוא רוצה לצלול פנימה, וכמובן מעבר לזה אז אנחנו נשמח להרחיב בצורה פרטנית. אנחנו נתחיל את התהליך ב-NX, כל הדגמה היום שאתם תראו היא הדגמה ב-NX, ולמעשה אנחנו נתחיל מניהול המידע. אתם תראו את מה שנקרא Active Workspace, Active Workspace זה המערכת שמנהלת את המידע של NX, היא נמצאת בתוך NX, היא מתארחת בתוך NX, ולמעשה אחד מהאתגרים המרכזיים שלנו כמתכננים, זה לדעת למצוא את המידע הנכון, כמה שיותר מהר, לשאול כמה שפחות אנשים במשרדי ההנדסה, או כמה שפחות מנהלים, לקבל משימה ברורה, ולצאת לדרך כשאנחנו מבינים מה אנחנו צריכים לעשות, ולמעשה מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו, זה איך עושים את זה, איך עושים את זה ב-NX בצורה פשוטה. אתם יכולים לראות כאן, מה שאתם רואים זה NX, מצד שמאל למעלה, וקיבלנו משימה לתוך האינבוקס שלנו, בתוך NX, המשימה נמצאת כאן, task to perform, אנחנו מקבלים את האינפורמציה, מה אנחנו צריכים לעשות, ואנחנו גם רואים דרך אגב, מי המקטים שמושפעים כתוצאה מאותו שינוי, אני מזכיר, שהשינוי הוזנק על ידי מהנדס המערכת או כל גורם אחר בארגון, במקרה הזה אנחנו עובדים על הברקט שראינו מקודם, והבקשה כאן לשינוי זה למעשה לבצע אופטימיזציה טופולוגית, ניתוח, סטאדי, כדי להפחית את המשקל, וכדי להפוך את 14 חלקים האלה לחלק אחד בודד, ובסופו של דבר כמובן המטרה הסופית זה להכליל אותו בהרכבה הסופית, ולצאת למוצר שהוא הרבה יותר יעיל. אז אנחנו יכולים לפתוח את זה ישירות מתוך NX, המקטים שמושפעים, אנחנו בוחנים אותם, כמובן שהמקט הברור שהוא מושפע זה הרכבה סופית, שזה מה שאנחנו רואים כרגע על המסך, ושימו לב, זה הכל נמצא כאן בצד שמאל, כל המידע נמצא בצד שמאל, אנחנו לא צריכים לצאת למערכות שונות, הכל נמצא אצלנו מתחת ליד, ואנחנו רואים גם דרך אגב איפה זה נמצא באיזה שלב, אנחנו יכולים לראות מי עוד מושפע מהשינוי, אז ברור שמי שמושפע זה התתי הרכבות שקרובים לאותו ברקט, ואנחנו נפתח אותו שוב עכשיו מתוך NX, שוב אנחנו לא צריכים לנחש איפה המידע נמצא בפייל סיסטם, באיזה תיקייה, תחת איזה פרויקט, הכל מנוהל לנו מתחת ליד, ואנחנו רואים את הכל, אנחנו יכולים לבחון, לראות את המנגנון, איך הוא נראה,
ובסופו של דבר לבחון כמובן את תת הרכבה הרלוונטית. אז אנחנו רואים איך זה נראה, אנחנו רואים שכאן יש ממשק ישיר לאותה ממסרת. אנחנו יכולים לראות כאן אנחנו רואים את האסמבלי נביגייטור של NX, אנחנו יכולים לראות בקאונט שיש לנו כאן 14 חלקים, ואנחנו גם יכולים לראות בצורה, דרך אגב, מיידית, את המשקל במס פרופרטיז. אנחנו יכולים לראות כבר, אנחנו נפעיל כאן עכשיו איזושהי זכוכית מגדלת, כדי לראות כאן בצורה יותר טובה בשביל ההדגמה, אנחנו יכולים לראות שהתת הרכבה הזאת שוקלת קצת יותר מ-4 קילו. דרך אגב, החלקים זה חלקים שעשויים מסגסוגת של אלומיניום, ולמעשה זה המשקל הנוכחי. הנוכחי, ואיתו אנחנו צריכים לצאת לדרך ולהפחית את המשקל, ושוב, כמו שאתם רואים, מצאנו את הכל בצורה פשוטה, הבנו בצורה ברורה מה הטאסק שאנחנו צריכים לבצע, ועם זה אנחנו יוצאים לדרך. אז השיתוף מידע הזה בין מחלקות ההנדסה הוא מאוד מאוד יעיל, מאוד מאוד מהיר, וכמובן שאנחנו יכולים להעביר את המידע הלאה לרצפת הייצור, הלאה למחלקות האיכות, ניהול תצורה ועוד. אז יופי, קיבלנו משימה, המשימה שלנו הייתה לקחת את המוצר, את התת הרכבה הזאת שעשויה מ-14 חלקים, ולהפוך אותה לחלק אחד. המטרה שלנו בסוף זה לקחת את זה ולהגיע למשהו שנראה בצורה כזאת, מה שנקרא hopefully בצורה כזאת, וכאשר אנחנו ניקח אתכם עכשיו צעד אחרי צעד, ונראה לכם את היכולת. לפני שנעשה את זה, נרצה להבין רגע מה האתגרים שיש לנו באופטימיזציה טופולוגית. אז האתגרים המרכזיים שיש לנו באופטימיזציה טופולוגית זה למעשה החשיבה מחדש. חשיבה מחדש, הזכרנו את זה מקודם, איך אנחנו חושבים מחדש, ואיך אנחנו לוקחים רעיונות, שאנחנו כבר היום מוצרים, שאנחנו מייצרים ברצפת הייצור, מוצרים שנמצאים במוצרים שלנו, ואנחנו, או בין אם זה בסדרה החדשה שאנחנו נייצר, או בין אם זה כבר בפרודקשן הקיים, איך אנחנו הופכים את זה למשהו שהוא הרבה יותר יעיל מבחינתנו, גם כארגון שמפתח ומתכנן, וגם בארגונים שמייצרים, וגם בארגון שעושה את הכל ביחד. זה האתגר הראשון. וכמובן, האתגר הנוסף זה צריך להבין, למעשה כבר התכן הוא לא תכן ברמה של לקחת איזשהו אקסטרוד ולפתוח אותו ולהוסיף לו קדחים, אלא למעשה אנחנו כבר חושבים איך המוצר הולך לתפקד, איך המוצר מתפקד, ואיפה האזורים שהוא הולך להתממשק אליהם, וזה מה שאנחנו נראה. זה למעשה האתגרים, זה לשנות את החשיבה. צריך לשנות את החשיבה, וזה תהליך, זה תהליך שלוקח זמן. מי שזה ייקח לו פחות זמן, רק ירוויח מזה. אנחנו ניקח אתכם לדוגמה, פתחנו את NX, כמו שראיתם מקודם, זיהינו את המוצר, זיהינו את תת ההרכבה שעלה אנחנו עובדים, ואנחנו מתחילים לעבוד, אבל זה הפארט נביגייטור המוכר מתוך NX, אנחנו יכולים לזכור את ההרכבה, לעשות כאן חתכים, לוודא כל מה שאנחנו רוצים, ואנחנו מתחילים. העבודה שלנו באופטימיזציה טופולוגית, דרך אגב, זו אופטימיזציה טופולוגית שמיועדת למתכנן המכני, שהכלים הם כלים מאוד בסיסיים שצריך להגדיר, כמו שאתם רואים תכף תראו, אקסטרודים, ריבולבים, שפטים בסיסיים ודברים די טריוויאליים מהתכן. ולמעשה מה שאנחנו עושים זה ככה, אנחנו אומרים למערכת, איפה אנחנו מבקשים שתיווצר הטופולוגיה, סלש גיאומטריה, אז אנחנו רוצים שהגיאומטריה תיווצר בנפח עבודה הזה. למה בנפח עבודה הזה? כי כאן נמצאת התכן הקיים שלנו, נמצא כאן, וזה למעשה ההגבלה הנפחית שלנו. את הבוקס הזה אנחנו יכולים לייצר בכלים סטנדרטיים של NX, כמו bounded body, ולבצע לו offset, או bounded box, וישירות לבצע offsetים, דברים מאוד טריוויאליים ב-NX, בצורה מהירה, בזיהוי של פייסים חיצוניים. כאן אנחנו נגיד שנרצה לעשות עוד move face כדי לוודא, כדי לאפשר חישוב מהיר יותר, ודבר נוסף שאנחנו צריכים להגיד למערכת לפני שהיא מחשבת, באיזה אזורים לא לבצע נפח, באיזה אזורים לא לייצר גיאומטריה, וכמובן שבאזורים האלה, איפה שיושבת הממסרת,
ואיפה שיושבים אקדחים, אנחנו לא רוצים, אנחנו לא רוצים שיווצר לנו חומר, כי אלה האזורים שהתממשקו, כמו שראינו מקודם, לרכב, זה הבסיס, הבסיס הזה דרך אגב צריך להיות מדויק, הוא מתממשק לרכב, אנחנו לא רוצים שיזוז בשום פנים, אז אנחנו רוצים כאן אזורים שהם אזורים מדויקים, וזה מה שאנחנו עושים, כהכנה אנחנו מגדירים את נפח העבודה, ואנחנו מגדירים מה שנקרא construction bodies, איפה אנחנו לא רוצים שיווצר חומר. ולמעשה אנחנו מייצרים study, אנחנו יכולים לייצר כמה studies, מה שנקרא what if study, ואנחנו מתחילים לצלול פנימה, אנחנו מייצרים study, וכאן בstudy אנחנו מגדירים את ההגדרות הבאות. אנחנו מגדירים האם אנחנו רוצים שהstudy יהיה, האופטימיזציה תהיה לפי חוזק מקסימלי, או לפי מינימום מסה, אנחנו מגדירים מה design space, ומאיזה חומר הוא עשוי, במקרה הזה זה סקסוגת אלומיניום, כאן נמצא ה-library material של NX, כמובן שאנחנו יכולים להגדיר סקסוגת משלנו, עם התכונות המכניות והפיזיקליות הרלוונטיות משלנו, בהתאם לדאטה שיט של החומר, והשלב הבא זה למעשה, אחרי שהגדרנו את ה-design space, אנחנו מגדירים את ה-construction bodies, אנחנו אומרים למערכת, כאן אנחנו מבקשים לא לקבל חומר, כי כאן חבל, פשוט חבל על זמן החישוב, וחבל על עבודה נוספת שנצטרך לעשות אחר כך, אז אנחנו פשוט מבקשים לא לייצר לנו חומר באזורים האלה, גם בקדחים אנחנו יכולים להגדיר מה שנקרא, זה keep out, זה נקרא shell, זה נקרא keep out מיוחד, אנחנו יכולים להגדיר keep out עם offset מסוים, וגם כאן, ה-construction bodies, אלה אזורי חיבור, זה אזורי חיבור שאנחנו צריכים אותם בצורה מדויקת, וכטארגט אנחנו נשים לנו כאן במקסימום mass limit, אנחנו נכניס ערך של קרוב ל-2.5, ושוב, כמובן אנחנו יכולים לעשות כאן איטרציות, אנחנו יכולים לייצר את זה כסטאדי, המערכת, מה שהיא תעשה בסופו של דבר, היא תעשה חישוב, והיא תעשה איטרציות כדי להגיע לאופטימיזציה, לתצורה האידיאלית של הגיאומטריה, כאן אנחנו מגדירים, ואולי זאת נקודה חשובה, הזכרנו את זה מקודם, כאן כבר תשימו לב שהחשיבה היא חשיבה ברמה איפה אנחנו רותמים את החלק. אז בתור מתכננים מכניים שמכירים את לאיפה החלק מתממשק, אז אנחנו יכולים להגדיר בקלות שהאזורי ריתום זה האזורים האלה, כי זה הבסיס. יש לנו כמה סוגים של קונסטריינים, ושוב תשימו לב, אנחנו למעשה הולכים לקבל תכן, אנחנו נקבל עוד מהתכן, באמצעות הגדרה של אזורי ריתום, וכוחות, במקרה הזה אנחנו מגדירים את הכוחות באזורים האלה, כי כאן פועלים הכוחות, עוד יכולת מתקדמת שיש כאן, זה למעשה אנחנו יכולים לנהל כמה תתי מקרים, מה שנקרא sub-case manager, ולדוגמה, האם הפעלנו כוח של 100 ניוטון בסאב-קייס הראשון, אנחנו רוצים לדעת מה יקרה אם אנחנו נפעיל 200 ניוטון או 300 ניוטון, כתוצאה מזה, או אם הכוחות הפוכים, אנחנו יכולים לבצע את זה, בסופו של דבר, אחרי שסיימנו את ההגדרות של ה-design space, וזהו, אלה הגדרות, אין פה יותר מדי הגדרות, היה הגדרה של design space ומאיזה חומר הוא עשוי, היהו הגדרות של מי ה-construction bodies, למעשה איפה אנחנו לא רוצים שיווצר חומר, ואם יש לנו עוד דרך אגב, אנחנו יכולים להגדיר כאן גם constraints של, של אילוצים של הדפסות להתממד, אם אנחנו מדברים על הדפסות להתממד, אז אנחנו יכולים להגדיר גם אותם, אנחנו לא ניכנס לזה היום, כי הדוגמה הזאת לא צריכה את זה, וכמובן שהדבר האחרון זה להגדיר את האילוצים, איפה החלק רתום ומה הכוחות שפועלים עליו, אבל אנחנו לא צריכים להגדיר משינג, אנחנו לא צריכים להגדיר עוד דברים מאוד מאוד מורכבים, למעשה סיימנו את העבודה, אנחנו מבקשים אופטימיזציה, וכאן למעשה המערכת הולכת ותריץ חישובים, במקרה הזה זה סדר גודל של בין 5-6 דקות, תלוי בחוזק של כמה המחשב חזק, אבל זה הסדר גודל, ובסופו של דבר, אחרי החישוב, אנחנו לא נראה פה את החישוב מפת קוצר הזמן, אבל אחרי שהמערכת הריצה חישוב, זה מה שקיבלנו, זאת התוצאה, זה מה שאתם רואים כאן על המסך, ואנחנו עכשיו נסביר מה קיבלנו, אנחנו נבצע hide, וזה למעשה מה שאתם רואים על המסך, זה תוצאה של האופטימיזציה, של הגדרה של הנפח, אז המערכת הסתכלה על כל ההגדרות שהכנסנו, על האינפוטים שהכנסנו, ונתנה לנו את התוצאה הבאה. התוצאה הבאה היא למעשה גוף שהוא גוף משולב,
שהוא אזורים, הוא נקרא Convergent Body, והוא מורכב מאזורים שהם Mesh Body. אתם יכולים לראות את האזורים האלה, הם אזורים שהם אזורים, שזה כזה, מה שנקרא Faceted Bodies, והאזורים של הקדחים זה אזורים מדויקים. כל האזורים של הקדחים במקרה הזה, שהגדרנו, ביקשנו אותם שיהיו מדויקים, וזה מה שנראה, אנחנו נלך ונחדד עוד בהמשך. באותה הזדמנות כאן, באותו מודל, דרך אגב אולי עוד נקודה, טוב, אני תכף אחדד את זה, במודל הזה אנחנו יכולים גם לבקש לראות את התוצאות, איפה ברמה של חוזק, ברמה סטטית, לראות איפה קורות ההזזות המקסימליות, להריץ אנימציה, ולראות למעשה איפה ה-worst case, אפשר לראות את זה בצורה ויזואלית, וכמובן אנחנו גם יכולים להוציא דוח, וגם אותו דרך אגב לשמור באותה מערכת מידע, או אם אנחנו לא עובדים במערכת מידע, אז לשמור את זה בפייל סיסטם, שיהיה לנו תיעוד שהמוצר שעשינו לו אופטימיזציה, עומד בדרישות החוזק, בדרישות של החומר במקרה הזה, וכמובן פה אנחנו יכולים לקחת את זה, שוב באותו מקום, אנחנו יכולים לבקש דיספלייסמנטים, הזזות רק ב-X, ואנחנו יכולים לבקש הזזות בשלושת הצירים ובשקול שלהם, ולקבל באמת תמונה מלאה על התכן שיצרנו, ויצרנו כאן תכן, ולמעשה הבשורה המרכזית שיש כאן, אחרי כל מה שראיתם, זה שתי דברים. אחד, זה בסופו של דבר אנחנו מקבלים פיצ'ר. זה פיצ'ר שהוא פיצ'ר בעץ, הפיצ'ר הזה אסוציאטיבי. פיצ'ר הזה נקרא Topology Optimization, הוא פיצ'ר אסוציאטיבי, זה אומר שאם אנחנו נעדכן בעץ שלנו אלמנטים, כמו ה-Construction Body, האופטימיזציה הזאת תתעדכן בהתאם, וכנ"ל, אם אנחנו נלך ונעדכן למטה, מתחת לאופטימיזציה, נוסיף בלנדים, נוסיף ריבולבים, אקסטרודים, אתם תראו בהמשך, הבאנו פה דוגמה, ברגע שיקרה שינוי, זה יתעדכן בהתאם. אז זאת למעשה הבשורה, וכמובן שיש נביגייטור שהוא גם אסוציאטיבי, והכל הכל ניתן לחזור אליו בקלות, בלחיצות כפתור, לעשות שינויים, דרך אגב אפשר לעשות קלון סטיידי, כל הסטיידי שעשינו, להעתיק אותו ולשנות פרמטר אחד או שלושה או כמה שצריך ולהריץ אותו וגם הוא נשמר תחת אותו קובץ. אוקיי, אז בואו נמשיך. זה למעשה מה שרציתי להראות היום לגבי אופטימיזציה טופולוגית. יש בכלי הזה עוד יכולות, עוד לא מעט יכולות, גם ברמה של לבצע ניתוח של אופטימיזציה טופולוגית, ברמה של הרכבות, ברמה של לבצע אופטימיזציה לא רק לגוף אחד, אלא כמה גופים, ובכמה חומרים שונים אם נדרש, ולמעשה המוצר הזה הולך ומתקדם בצורה, בצעדי ענק, ומה שחשוב לדעת שזה מפותח ומתקדם על גבי NX, זה פלטפורמה של סימנס, המוצר הוא מוצר של סימנס, והוא הולך כל הזמן ומתקדם, וכמו שראיתם אפשר לבצע ניתוחים של What If Study ועוד, התוצאה שמתקבלת, התוצאה הזאת שאתם רואים אותה מצד ימין, זה תוצאה של Hybrid Bodies, שמה שנקרא Convergent Body, אנחנו תכף נחדד עליו, והוא שילוב, הוא שילוב של Meshים, והוא שילוב של Precise Geometry, Analytic Geometry, והוא פיצ'ר, הוא פיצ'ר ב-NX, והוא אסוציאטיבי לכל עדכון, גם למעלה וגם למטה. הערך המוסף הנוסף שאנחנו מקבלים זה קיצור של זמני פיתוח, אנחנו יכולים פשוט להריץ אופטימיזציה כזאת, ללכת לשתות קפה, לחזור ולקבל את תכן, אחרי מספר דקות בודד, ולקבל תכן, ואם צריך להריץ שוב אז מריצים, דרך אגב אפשר להריץ הרצה, מה שנקרא גם הרצה ברקע, ולהמשיך לעבוד ב-NX, אז זה גם קיים, ועוד יכולת שאני רוצה לחדד כאן בנקודה הזאת, זה צריך להבין, שהמוצר הזה שקיבלנו בסוף זה מוצר שיכול להמשיך, כנראה שהוא יכול להמשיך להדפסות תלת ממד, אנחנו נבחן את זה בהמשך, אבל גם אם לא, גם אם אנחנו לא מתכוונים לעשות הדפסת תלת ממד, אנחנו יכולים להשתמש באופטימיזציה טופולוגית כרפרנס, רפרנס לדיזיין, ואני אראה גם דוגמה היום, כי אני חושב שזה חשוב, אני אראה דוגמה איך אנחנו יכולים לקחת את זה כרפרנס למה שנקרא fully parametric design, ופשוט להמשיך אולי בתהליכים קונבנציונליים, כי מניתוח ROI זה הדבר שהכי נכון לעשות, וכמובן שזה גם יכול לשמש לרפרנס למתכננים, להבין איפה נדרש חומר,
גם אם אנחנו עדיין מתכננים בשיטה קונבנציונלית, להבין איפה נדרש בכלל חומר. יכול להיות שכמו שאתם רואים, באזור הזה, כל האזור הזה בכלל לא נדרש בחומר, גם באזור הזה. אז מראש, ברגע שאנחנו לא יודעים, שאנחנו יודעים שלא נדרש שם חומר, אז הדיזיין שלנו יהיה שונה. אז זאת הנקודה שרציתי לדבר לגבי אופטימיזציה טופולוגית, וזה החלק שהתחלנו איתו ואנחנו ממשיכים איתו, ואנחנו עכשיו נעשה גם זום אין על התוצאה שקיבלנו. התוצאה שקיבלנו זה למעשה קונברג'נט מודלינג, ורגע לפני נבין מה האתגרים, מה האתגרים שקיימים היום בעבודה עם מה שנקרא מש דאטה, ומש דאטה יכול להגיע בעיקר משתי כיוונים מרכזיים, כיוון אחד זה מאופטימיזציות טופולוגיות, מערכות שונות שמבצעות אופטימיזציות טופולוגיות, בסופו של דבר מוציאות מה שנקרא מש דאטה, שהרוב מכירים את זה בתור קבצי STL, בתור משולשים, שמי שיצא לו לעבוד עם STLים מבין מה הקושי הקיים לעבוד עם STLים, דברים שהם בגדר סיוט, וזה פרויקטים, זה ממש פרויקטים שנותנים למישהו לעשות עבודה על גיאומטריה סרוקה, זה עבודה בדרך כלל מאוד מאוד לא נעימה, שלוקחת בין ימים לשבועות בכלים טובים, בכלים לא טובים זה כמובן שאין מה לדבר. אז זה האתגר הראשון, זה האתגר הראשון בעבודה עם מש דאטה, והכיוון השני זה אופטימיזציה טופולוגיות וסריקות, אלה שתי האינפוטים המרכזיים, אז זה האתגר המרכזי לעבוד למעשה עם המידע הזה, עושים אימפורט ל-STL כזה, וכשוב כמו שהזכרתי זה יכול לקחת המון המון זמן, והזכרנו בהתחלה, גם אם הכלי הזה הוא כלי נישתי, כלי שהציע לנו מי שמכר את הסורק, או מי שרוצה למכור לנו את הסורק, זה כלי שהוא מאוד נשתי, כלי שהוא מנותק מהמערכות הנפרדות, שיודעות לקחת את זה למקומות אחרים, כמו שנראה את זה ב-NX, ושוב, עיבוד מידע, הזכרנו את זה מקודם, אני לא אחזור על זה. אז החלק הזה, אחרי שתיאמנו לו את האופטימיזציה טופולוגית, הוא ב-NX, אנחנו רוצים לבצע עבורו כמה דברים קטנים, ואנחנו נתחיל מבדיקה, בדיקה קצרה, שלמעשה אומרת, בוא תגיד לי בבקשה, חלק הזה שאני עובד עליו, אני מפעיל כאן כלי שנקרא HD3D, אני מפעיל כאן רול שהוא out of the box, שנקרא face type, ואני מבקש לדעת מה זה הגיאומטריה הזאת שקיבלתי. אז הגיאומטריה אני מקבל כאן בצורה ויזואלית מאוד ברורה, אני מקבל שהאזורים האפורים זה פלנרים, זה פליינים, האדומים זה צילינדרים, וכן הלאה וכן הלאה, ובסופו של דבר, הדבר הסגול הזה, זה מה שנקרא Convergent Body. ואנחנו תכף נראה את הכלים שיש ב-NX, לפחות כלי אחד מתוך סל הכלים, מפת קוצר הזמן, לעבוד עם Convergent Body. אז בלחיצת כפתור קיבלנו מה זאת הגיאומטריה הזאת, מה קורה איתה, ויותר מזה, מה שחשוב, זה אומר למתכנן, לאיזה אפליקציה למעשה הוא צריך לגשת. ובוא נראה עכשיו הדגמה קטנה. אז בואו ניקח שלדוגמה, אנחנו צריכים נצטרך לעשות כאן בשלב הזה, אנחנו צריכים לקחת את הפינות החדות האלה שקיבלנו כאן, ואנחנו, רגע לפני הפינות החדות, זאת נקודה חשובה, הגיאומטריה שקיבלנו, בדקנו אותה, הסתכלנו עליה ככה בצורה ויזואלית, ואם תסתכלו טוב, אתם יכולים לראות שהאזור הזה יש לו פה שתי נקודות כאלה לא כל כך יפות, ושוב אני מזכיר, האזור הזה בדקנו, ראינו שהוא קונברג'נט, זה אומר שזה סוג של STL, סוג של משים, אז אין בעיה, אנחנו נכנסים לסביבה של הפוליגון מודלינג, מפעילים פונקציה שנקראת סמוד, באמצעות רף ברש, מפעילים, מסמנים את האזור, רק את האזור שאנחנו רוצים לתקן, להחליק אותו, גם פה בתוך הפונקציה אנחנו יכולים לבקש שזה יהיה בכמה איטרציות, ובלחיצת כפתור, תשימו לב תכף מה יקרה כאן, האזור הזה מוחלק, בצורה פשוטה. יש פה בפוליגון מודלינג עוד סט גדול מאוד של כלים, כמו סניפ, כמו ראפ מש, כמו פלאק ליקג' ועוד. דיברנו על זה, הזכרתי בוובינר הקודם, אם תרצו לחזור על זה אתם מוזמנים, אם לא, אז אנחנו נשמח לעדכן אתכם באופליין. אז זה אחד, עדכון אחד. עדכון נוסף, אחרי שביצענו ניתוח, אנחנו רואים שהאזורים האלה, כמו שראינו, זה אזורים אנליטיים. אז אם זה אזורים אנליטיים, אין לנו בעיה להפעיל פה צ'אמפרים, ואין לנו בעיה להפעיל פה בלנדים, ופעולות בסיסיות ב-NX חיות עם זה בצורה מאוד פשוטה, ומי שעובד עם איזשהו כלי נישתי, מבין שלעשות בלנד כזה, או אדג' או צ'אמפר כזה,
או איזשהו אופסט שתכף נראה, יכול לקחת לו כמה ימים טובים, וכאן ב-NX זה קורה, כמו שאתם רואים, בשניות בודדות, בצורה מאוד מאוד מהירה. נריץ את זה טיפה, וזה למעשה שוב העגלות, צ'אמפרים וכו'. וכמובן שאנחנו יכולים גם לקחת את זה לכל הטכנולוגיה של סינכרוניוס, שקיימת ב-NX כבר עוד מעט 20 שנה, ולבצע מוב פייס. דרך אגב, הסינכרוניוס מזהה בצורה אוטומטית, בחרנו פייס אחד, הוא מזהה את כל מישהו קופלנר, כמו שאתם רואים כאן, ואנחנו רוצים לעשות אופסט של מילימטר, אז שוב, שתי לחיצות כפתור, יש לנו אופסט של 1 מילימטר, והחלק הזה ארוך ומוכן להמשך. כאן אני רוצה רגע לצאת רגע מהחלק, רק כאן אני אצא מהחלק שאנחנו מדגימים עליו, ואני לוקח מבט שקשור לקונברג'נט וקשור לאופטימיזציה שראינו מקודם, כי אני חושב שזאת נקודה חשובה. דיברנו על זה מקודם אחרי שעשינו אופטימיזציה, אופטימיזציה יכולה לשמש כרפרנס לדיזיין, או כרפרנס לתהליכים קונבנציונליים ולאו דווקא להדפסות. אז מה שאתם רואים כאן על המסך זה גם חלק שכבר עבר אופטימיזציה, ושוב, בכלים מאוד סטנדרטיים של NX, אנחנו יכולים לקחת את הגיאומטריה הזאת שקיבלנו, במקרה הזה לבצע חתך פשוט, קליפ סקשן, ופשוט להתחיל לעבוד על הגיאומטריה הזאת, ולקרב אותה לגיאומטריה, גיאומטריה אנליטית מלאה ופרמטרית, כי הטכנולוג הראשי בארגון החליט שהכי נכון לעשות את זה, להמשיך לעשות את זה בתהליכים קונבנציונליים, הוא כן רוצה לקבל מוצר שהוא הרבה יותר טוב מהמוצר שקיים היום, אבל הוא עדיין רוצה להמשיך בעיבוד המסורתי, אז הוא פשוט יכול לקחת ולקרב את הגיאומטריה לגיאומטריה קונבנציונלית. עוד משהו ייחודי שאני רוצה שתראו פה, זה למעשה להוליך curve on surface, פונקציה, שוב, פונקציה טריוויאלית ב-NX, אבל מה שלא טריוויאלי זה שזה קורה על גבי ה-convergent, וקורה על גבי ה-convergent body, אנחנו מוליכים כאן איזשהו ספליין, ויכולים להצייר גיאומטריה, שוב, בצורה פשוטה, להגדיר כל מה שנדרש, במקרה הזה אנחנו ניקח את הספליין הזה, נבצע עבורו revolve, ונמשיך עם subtract, ולאט לאט אתם יכולים לראות שאנחנו מגיעים לגיאומטריה אנליטית, וכל העץ נבנה בפארט נביגייטור, כאקסטרודים, ריבולבים, טרים בדי וכו'. ושוב, נקודת המוצא שלנו הייתה אופטימיזציה טופולוגית, הייתה אופטימיזציה טופולוגית. והחלק הזה כמובן יכול בהמשך להמשיך ליציקות אם צריך, ואחר כך עיבוד שבבי, ושוב, תהליכים מסורתיים אם צריך. אז רציתי רק לחדד את הנקודה הזאת כאן, אני מקווה שזה היה ברור, אם זה לא היה ברור, אז אני אשמח לחדד את זה באופליין, ואנחנו נמשיך. אז הערך המוסף המרכזי שראינו ב-convergent modeling, בפטנט של סימנס, לעבודה עם מידע סרוק או מידע מאופטימיזציה טופולוגית, למעשה אנחנו יכולים להפעיל כלים טבעיים ולבצע אנליזה מהירה, לראות בצורה ויזואלית מה החלק הזה שקיבלנו למעשה, ובהתאם, המתכנן המכני יכול לקחת את זה לאיזה אפליקציה שהוא צריך, בין אם זה לקחת את זה לפוליגון מודלינג, לריברס אינג'ינירינג, לקחת את זה לדיזיין הסטנדרטי, כמו שראינו כאן, ועם זה שוב להמשיך הלאה, והכל ראיתם, זה לוקח בין שניות לדקות בודדות, ולא ימים או שבועות. אז הערך המוסף כאן הוא משמעותי, ואני מזכיר שהכל מחובר מההתחלה לדיזיין ולמערכת המנהלת. כאן, כמובן שאנחנו יכולים להמשיך בתהליך של סימולציות, סימולציות הנדסיות, סימולציות חוזק. במקרה הזה אני בחרתי רק להביא את השקף הזה, ואני אמשיך הלאה, כי מפאת קוצר הזמן, אבל כמובן שגם ב-NX, בסביבת הפרה-פוסט של NX, אנחנו יכולים לבצע סימולציות יותר מתקדמות, ברמה של חוזק, ברמה של משינג, להגדיר את האזורי חיבור, להגדיר איפה פועלים כוחות ברמה של מרכזי כובד, ולבצע אנליזה מאוד מדויקת, כדי לוודא שהירידה להמשך התהליך קורית בצורה אדוקה, אז גם זה קורה ב-NX בצורה מאוד פשוטה, על זה בחרתי לדלג, ואנחנו נתקדם.
דבר הבא שאני רוצה להראות כאן זה למעשה, לפני שאנחנו ממשיכים להדפסות תלת מימד, ולפני שאנחנו הורידים לייצור, אנחנו צריכים לטפל בתיעוד, בתיעוד ההנדסי, ברמה הייצורית. אז אני רוצה להבאתי כאן את זה, ומי שלא מכיר, יש יכולת שנקראת Model Based Definition, כשהדבר המרכזי ב-Model Based Definition ב-NX זה למעשה לתת מידות על גבי המודל, על גבי ההרכבה, מה שנקרא PMI, Product and Manufacturing Information, ולמעשה גם ברמה של לחסוך את הסרטוט, אבל מעבר לזה שאנחנו חוסכים את הסרטוט, כל המידע הוא מידע שהוא מידע נגיש, אפשר להגיד במבט אחד או בשתי מבטים, אתה יכול להעביר כמעט את כל המידע הנדרש לייצור, להסביר איפה האזורים החשובים, יש כאן קדחים תקניים לפי קדח אחיד, ברמה כזאת, ברמה של דיוקים של כמה מיקרונים בודדים, אז מיד מי שפותח, דרך אגב היום אנחנו גם יודעים לפבלש את התוצאה הזאת למה שנקרא ל-3D PDF, ויותר מזה בצורה מאוד מאוד חזקה, עם הוראות ייצור, עם הוראות הרכבה, עם הוראות בדיקה, והכל קורה על גבי המודל. אז זה גם משהו שרציתי להראות, ואנחנו כמובן נראה את זה על הדוגמה שאנחנו רצים איתה, וכשלמעשה האתגר המרכזי, שוב, איך אנחנו שומרים במודל בייס דפינישן, האתגר המרכזי, ואיך אנחנו שומרים על זרימת המידע, איך אנחנו שומרים על זרימת המידע מרמה של המתכנן שתכנן את המוצר, דרך המשך התהליך, דרך היצרנים שמייצרים את המוצר, דרך מי שמבקרי האיכות שצריכים לכתוב תוכניות ביקורת, תוכניות CMM למוצרים האלה. ושוב, אם אתה עובד במערכת אחת ואתה כל המידע נגיש, והמידע עוד יותר מזה, יצרת אותו על גבי המודל, פיבלשת אותו מהמודל, שוב, כמובן אתם מניחים שכל שינוי קטן גם ייקח כמה רגעים בודדים, והזרימה החוצה ליצרנים תהיה הרבה יותר מהירה. קום ללכת ולשנות בכמה מקומות, ברמה של סרטוטים וכו', זה הרבה הרבה יותר פשוט. זה האתגרים המרכזיים, ושוב, לא צריך לקרוא סרטוט דו-ממדי, קוראים סרטוט תלת-ממדי, ועוד אתגר זה איך למעשה משרשרים את זה הלאה, איך משרשרים את זה הלאה לעיבוד השבבי, ועושים מזה ערך, ואנחנו נראה את זה בהמשך. אז שוב, אנחנו בתוך NX, אנחנו עדיין עם אותו מוצר, פתחנו את סביבת ה-PMI שלנו, ה-Product and Manufacturing Information, ואנחנו נראה פה כמה ממש, אנחנו לא נעשה דוקומנטציה כמובן לכל החלק הזה, אבל אנחנו כן ניקח דברים מרכזיים, ולמעשה ניקח פה, נתחיל בכמה מידות. הדבר הראשון שנתחיל איתו בהדגמה, אנחנו נקרא כאן לרול. יש כאן כללים שהם out of the box, ואחד הכללים הבסיסיים כאן זה למעשה ליצור, תן לנו מידות, מה שנקרא create size on holes, לפי, ואנחנו יכולים להגדיר את הטולרנס, במקרה הזה אנחנו רוצים להגדיר טולרנס של קדח אחיד, H7, ואנחנו מבקשים להגדיר בבת אחת, בלחיצת כפתור, מידות על הקדחים הרלוונטיים, ובואו תראו מה קורה. אז קראנו כאן לרול הזה, הגדרנו את הטולרנס, ואנחנו עכשיו יוצרים את המידות, ולמעשה המידות ייווצרו על גבי, שוב אני מזכיר, על גבי ה-convergent body, זה מה שנקרא hybrid body, גם convergent וגם precise, ושוב, אין לנו שום בעיה לעבוד איתו ב-NX עם כל האפליקציות שקיימות כבר מזה עשרות שנים, אז גם זה עובד, ואנחנו מקבלים את המידות, יש פה הכפלות של 4 כפול, 5 כפול בהתאמה, שוב, בלחיצת כפתור, קיבלנו כבר את המידות של הקדחים, אנחנו יכולים להמשיך עם זה ולקחת עוד מידות, לקחת מידות באמצעות Rapid Dimension בין הקדחים, להגדיר טולרנסים, אפשר כמובן מעבר לזה, אנחנו לא מראים את זה פה בהדגמה, אבל לעשות חתכים, לעשות ויואים רלוונטיים, מבט על, מבט צד, חתך מקומי, כל הדברים שאתם מכירים מה-2D, אז קיימים ב-3D, ואת כל הדבר הזה בסוף גם אפשר לפבלש, לעשות פבליש, פבליש מאוד מאוד חכם,
עם הוראות הרכבה, עם הוראות ייצור, עם maintenance instruction, ועם כל מה שלמעשה, כל מה שנדרש בהמשך. אז אני חושב שהרעיון כאן ברור, וזאת עוד יכולת שמנגנת חזק עם, עם התוצאה שקיבלנו. אז היכולת הזאת של ה-MBD ב-NX גורמת לזה שאנחנו יודעים לשמור על השרשרת המידע, אנחנו יודעים להבליט את המידע, ויותר חשוב מזה, אנחנו יכולים להעביר אותו הלאה, להעביר אותו הלאה למי שכותב את תוכנית הביקורת. הוא יכול לעשות את זה דרך אגב מתוך NX, באמצעות NX Inspection, מתוך NX לכתוב תוכנית CMM, שוב שהיא אסוציאטיבית למודל. אסוציאטיבית למודל היא אסוציאטיבית ל-PMI'ים שיצרנו כאן, וכמובן אנחנו יכולים לקחת את זה גם לקם, והקם יודע לזהות את זה, לבנת ידבר על זה והרחיב, ולקצר גם את תהליכי בנייה הכתיבה של התוכנית, וגם כמובן ל-Additive Manufacturing. אז זהו, זה למעשה היה השלב הזה, אנחנו רגע אחד לפני, כאן אנחנו נראה עכשיו את ה-Additive Manufacturing, ואחר כך אנחנו נעביר את זה ללבנת, שיקח את למעשה את השלב האחרון להיום לפחות, הוא ייקח את זה לקם, ל-NXCAM, NXCAM Native, נקי, רק עיבוד שבבי, אבל לפני שלבנת לוקח את זה לקם, אנחנו ניקח את החלק שעבדנו עליו, ואנחנו למעשה נצטרך להכין לו אותו, להכין לו אותו לקם, ואנחנו נסביר. לפני זה, האתגרים המרכזיים, דיברנו עליהם היום במהלך כל היום, אז האתגרים המרכזיים שיש בעבודה עם חלק שהוא לא אינטגרטיבי, והוא לא ב-NX, הוא לא במערכת אחודה, זה למעשה כמה מערכות שעובדות בנפרד, מייצרות לנו קבצי STL, מייצרות לנו מידע שהוא לא מנוהל בפייל סיסטם, ואולי רק אדם אחד בארגון או שתיים יודעים לגשת אליו, וזה מאוד מאוד קשה גם במציאת המידע, גם במציאת הפרויקט, לאיזה, מה זה קשור, לאיזה הרכבות, מי אימפקטד ומי לא אימפקטד ועוד, קשה. כמובן שמאוד קשה לבצע אוטומציה של בדיקות איכות שהזכרנו מקודם, בדיקות של קאם ועוד, ויותר מזה, לערוך, איך אנחנו עורכים מידע שמגיע לנו ממערכות שונות, בצורה, איך אנחנו עורכים STL'ים, מקודם ראיתם דוגמה קטנטנה, לקחנו שתי נקודות וביצענו להם סמודנס, בשתי לחיצות כפתור מאוד פשוטות, אז צריך לקחת את זה בחשבון, זה אתגר מאוד רציני, זה אתגר מאוד רציני לערוך מידע כזה, גם הנפח של הקבצים שמתקבל בדרך כלל הוא נפח מאוד גדול, שאחר כך בהמשך מכביד מאוד על ההרכבות, מכביד מאוד על המשך העבודה, כל העבודה שצריך לעשות בהמשך עם הקבצים האלה, אז ב-NX אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה מאוד מהירה, ועוד אתגר זה כמובן איך לקחת את זה ל-Build Setup ול-Support Structure, ב-Additive Manufacturing, אם אנחנו עושים את זה במערכת שהיא מנותקת, אז זה לא אסוציאטיבי, ולמעשה שוב פעם אחרי, כל פעם אחרי שינוי, שיקרה שינוי, אנחנו נצטרך לעבוד מאוד קשה כדי להטמיע את השינוי במערכות השונות, ואם היום אתם עובדים במערכות כאלה שהן מנותקות, אתם יכולים לעשות חישוב של זמנים, כמה זמן לוקח לכם לבצע את השינויים האלה ולהסיק את המסקנות, ולראות באמת כמה ערך זה יביא לכם. ושוב, הדבר המרכזי, דיברנו עליו, אין דרך, האתגר המרכזי זה שאין דרך קלה לזרימה מהדיזיין, לסימולציות, להכנות של הבילד, ועד בסופו של דבר הסיום של הבילד. אוקיי, אז החלק הזה שאנחנו הולכים להדפיס אותו, זה חלק שאנחנו הולכים להדפיס אותו במכונת ריינישור, החלק עשוי מסקסוגת אלומיניום, כמו שהזכרנו מקודם, קיבלנו את החלק מהמשך התהליך, מאופטימיזציה טופולוגית, עבדנו עליו קצת, יצרנו לו PMI, כרגע הכל נמצא בהייד, ושוב, גם כאן, מי שמקבל את זה להדפסה, יכול קצת לבחון את זה, לראות מה הגיאומטריה הזאת שהוא קיבל, לבצע איזושהי בדיקה מהירה, איזשהו ניתוח מהיר, ולצאת לדרך. לפני שאנחנו יוצאים לדרך, החלק שאנחנו נדפיס, הוא חלק שהוא בדרך כלל הדפסות לא מסתיימות בהדפסה, אלא נגמרות בעיבוד שבבי, בעיקר כשאנחנו מדברים על מתכות, בעיקר כשמדברים על טולרנסים אדוקים, כמו במקרה הזה,
אז למעשה כאן, רגע לפני שזה יצא מהדפסה, אנחנו נעשה הכנה לעיבוד השבבי, ולמעשה אנחנו ניצור פה תהליך טכנולוגי, ניצור פה סטפ טכנולוגי על גבי המוצר שקיבלנו, על גבי הטכן, נעשה את זה באמצעות הסינכרוניוס של NX, וכהכנה ללבנת, אנחנו נכין לו פה את הקדחים, אנחנו נכין לו את הקדחים, הקדח הזה, שהוא צריך להיות מדויק, אנחנו נגדיר אותו כאופסט, שיהיה פה יותר בשר לשלב הקידוח, כדי לסיים את זה בצורה מדויקת, אנחנו גם נרצה לסגור פה את הקדחים האלה, שהם כבר קטנים מדי, אז אנחנו נשתמש בפונקציה delete, ניקח את ה-delete face של הסינכרוניוס, המערכת מזהה את כל מה שרלוונטי בצורה אוטומטית, לא צריך לעבוד קשה מדי, ועשינו delete לפייס, זה אומר שלבנה תצטרך לפתוח את הקדחים האלה, צריך להתמרכז ולפתוח אותם, ואולי עוד פעולה אחת שאנחנו נצטרך לעשות לפני זה, לפני שנעביר את זה, לפני שנדפיס וזה יעבור לקרסום, אנחנו נצטרך לאזור הזה שהוא אזור מאוד קריטי, אתם זוכרים, האזור הזה זה אזור שיושב על גבי המערכת, על גבי הפלטפורמה של הרכב, הוא צריך להיות אזור מאוד מדויק, כדי שלא יהיה לנו כאן ויברציות, וכדי שלא יהיה לנו כל מיני צרות אחרות, אז גם כאן אנחנו נבצע אופסט לאזורים האלה, גם באמצעות פונקציית move face של הסינכרוניוס, אני מזכיר שהפונקציות האלה הן פונקציות אסוציאטיביות, ואפשר לחזור אליהן במידת הצורך, נוסיף ללבנת כאן 2 מילימטר, ו... החלק כרגע למעשה מוכן להדפסה ברמה הטכנולוגית שלו, הסטפ הטכנולוגי מוכן, ואת זה אנחנו רוצים להדפיס, והנקסט סטפ כמובן כמו שהזכרנו יהיה עיבוד, מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נכניס את החלק הזה לסביבת ההדפסות לתממד ב-NX, נקרא למכונה הרלוונטית, נקרא לחלק הרלוונטי, אני מזכיר שכאן אנחנו במקרה הזה מכניסים רק חלק אחד, אבל אנחנו יכולים להכניס הרבה חלקים ולבצע נסטינג ולבצע עוד דברים מתקדמים. שוב, אנחנו לא, מפאת קוצר הזמן, אנחנו לא נדגים הכל, הזכרנו חלק מהיכולות בוובינר הקודם, וכאן כרגע אנחנו בעיקר רוצים, אמרנו, להדגיש את הרמה התהליכית, אז הכנסנו את החלק, אנחנו יכולים למקם את החלק, או למקם כמה חלקים באמצעות פאטרנים וכו', אבל כאן, בדוגמה הזאת, בחרנו להביא עוד יכולת חדשה שנכנסה, יחסית לא מזמן, והיכולת הזאת למעשה מדברת על זה שאנחנו יכולים לקחת את החלק ולשלוח אותו לסימולציה של ניתוחים טרמיים, של עיוותים טרמיים, מתוך NX, אנחנו שולחים את המוצר הזה, תכף אתם תראו, אנחנו נשלח אותו מתוך NX לסימולציה של עיוותים טרמיים, כל מי שמדפיס או כל מי שהתעסק קצת בהדפסות, בגלל זה שאלנו את השאלה בהתחלה, אם אתם כבר מדפיסים עם חלקים, יודע שכתוצאה מהדפסה יש עיוותים, בין אם הם נובעים כתוצאה מעיוותים טרמיים, ובסופו של דבר מתורגמים לעיוותים מכניים, אז תשימו לב, אנחנו יכולים לשלוח את זה לטרמל דיסטורשן מתוך NX, אנחנו שולחים את זה לאפליקציה חיצונית, אפליקציה שנמצאת בענן, אנחנו צריכים להגדיר כאן, אתם רואים זה צ'ק טרמל דיסטורשן, אנחנו צריכים להגדיר כאן מה, בכמה שכבות אנחנו מדפיסים את זה, לתת איזושהי הערכה, אם אנחנו יודעים בצורה מדויקת, אז זה מצוין, להגדיר כמה מיקרונים אנחנו מדפיסים, מה השכבות, אם יש לנו מה הזווית הקריטית שבה אנחנו מדפיסים, אנחנו יכולים להגדיר גם את ה-build play temperature, ולשלוח את החלק למעשה לאופטימיזציה של עיוותים טרמיים, אנחנו שולחים את זה מתוך NX, ורץ, זה מריץ מאות, בין מאות לאלפי איטרציות, סיימנו, אנחנו מקבלים את זה חזרה לתוך NX, זה האוריינטציה האידיאלית שקיבלנו מאותו חישור, מאותה מערכת, הכנסנו את זה לתוך NX, מיקמנו את זה באוריינטציה הזאת, ואנחנו ניצור ספורטים, אנחנו ניצור תמיכות, יש לנו יכולת כמעט אינסופית ליצור תמיכות, באמת אינסופית ליצור תמיכות, באמצעות מניואל אנחנו יכולים ליצור תמיכות משלנו, ואנחנו יכולים ליצור תמיכות אוטומטיות, מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניצור במקרה הזה תמיכות אוטומטיות, אנחנו מסמנים את החלק, אנחנו גם דרך אגב יודעים לנהל את התמיכות תחת ליברי, תחת מה שנקרא, מי שמכיר את ה-Reuse Library של NX, אז יש ליברי יהודי, ספרי יהודית, רק לתמיכות, לבלוקים, לקונים, להייבריד, או לגיאומטריות משלנו,
אנחנו רואים שהאזורים האדומים, אלה האזורים שבהם יווצרו תמיכות, ואיפה שהמערכת לא צריכה לייצר תמיכות, אז היא תגיד לנו, כאן לא צריך לייצר תמיכה. ואיפה שצריך היא תייצר, וכמובן שאנחנו יכולים לבצע אדיטינג מקומי לתמיכות שנוצרו בצורה אוטומטית. דרך אגב, אנחנו גם יודעים לייבא תמיכות ממערכות חיצוניות, לעשות אימפורט ולהביא אותם לתוך הספרייה הזאת, אז אם אתם עובדים היום עם תמיכות שכבר יצרתם ועבדתם עליהן, אין שום בעיה להכניס אותם ל-NX, וזאת ההערה שאי אפשר, יש מקומות שלא נדרש תמיכה, אז בסדר, וככה זה נראה. ככה התמיכה נראית, התמיכה פרמטרית, אפשר לשנות אותה, אפשר להזיז אותה בצורה ויזיאלית, בלחיצת כפתור, וכמובן זהו, סיימנו, חלק מוכן, הוא צריך להישלח עכשיו, הוא נשלח למכונת Train Show, אז אנחנו יכולים לעשות Generate, אנחנו יכולים לקרוא לסלייסר הרלוונטי בחלק מהמכונות, Open Slicer View, לקרוא לסלייסר ולראות את זה בתוך NX, או סלייסרים שהם Embedded, ובזה אנחנו מדפיסים את החלק, ולמעשה החלק מוכן להדפסה, והערך המוסף של ההדפסה בתוך NX, למעשה זה כמו שראינו במהלך כל היום, ראיתם בכמה, באיזה קלות אנחנו יכולים להכין את החלק לשלבים הסופיים שלו, לעיבוד השבבים, בלחיצות כפתור, לשפר את האיכות שלו, כמובן שהכל אסוציאטיבי, ובסופו של דבר אנחנו מעבירים את זה עכשיו, נעביר את זה בהנצ'ק מאוד מהיר, ללבנת, לקם, לבצע את העיבוד השבבי הסופי המדויק, וכמובן שלא נגענו פה בשום STL, לא עבדנו פה בשום דרך, לא איבדנו מידע, הכל נמצא בתוך NX, הכל נמצא דרך אגב במערכת המנהלת. אז אני אעביר את זה רגע אחרי השקף הזה ללבנת. האתגרים המרכזיים שיש בקם זה כמובן איך אנחנו מגיבים בצורה מהירה לשינויי דיזיין, איך אנחנו בונים את המתקני תפינה שלנו בצורה היעילה ביותר, לחלקים שהם לא פריזמטיים, שוב אנחנו מזכירים, זה חלק שהוא היברידי, חלק שהוא משולב, איך עובדים עם משהו, אם כן יש STL שהוא ברמת איכות מאוד לא טובה, מה עושים עם זה, זה אתגרים שמתמודדים איתם היום, וכמובן בסופו, איך אנחנו מוציאים, אתגר הכי חשוב פה, זה איך אנחנו מוציאים תוכנית שתייצר לנו מוצר ברמת איכות גבוהה, וטולפס טוב כדי להימנע מפסולים, וכמובן תמיד בעיבוד שבבי אנחנו רוצים להוריד את ה-lead time באמצעות ההורדה של זמן המכונה, ובשלב הזה אני אעצור, אני אעביר את זה ללבנת, ולבנת ייקח את זה מכאן. לבנת אתה על מיוט. בסדר, שומעים אותי עכשיו? כן, שומעים. אוקיי, שלום לכולם. תודה לנתנאל, הוא עושה עבודה יפה לדעתי. מה שאנחנו הולכים לעשות כרגע, זה לקחת את אותו מוצר שאנחנו רואים אותו כאן בחלון הימני, השמאלי, והחומר גלם בחלון הימני. מה שיש לנו, למעשה, אנחנו ניצור הרכבה, שנשים את החלק, את המודל הסופי ואת החומר גלם שלנו, כאשר בצד ימין למטה, מה שאנחנו רואים כרגע, זה למעשה אותו מתקן שאנחנו יכולים להשתמש בו. עכשיו, גם המתקן הזה מיוצר, כתוצאה מהגיאומטריה של החלק שלנו, שהחלק שלנו לא פשוט מה שאנחנו רואים, הוא די פלואידי כזה, אבל עדיין אנחנו יודעים לתמוך אותו בצורה טובה, כי יש לנו את המודל. עכשיו, כל הדברים האלה, כמו שהוזכר כמה פעמים בסשן הקודם, הם בנויים על אותו מודל, כלומר, אני היום יכול להתחיל לעבוד, לתכנן את כל התהליך שלי, כולל המתקן, עוד לפני שהמתכנן גמר. והכל אסוציאטיבי ופרמטרי. כלומר, אם יש לי שינוי כלשהו במודל, גם המתקן שלי יתעדכן. אותו דבר לגבי החומר גלם שלי. למעשה החומר גלם הוא נגזרת של החלק הסופי. יש שם תוספת חומר. אנחנו רואים כאן הרכבה למעשה של קאם, כאשר אנחנו מיד נשים אחד על השני ונמשיך לעבוד על זה.
זה למעשה סביבת ה-NX שלנו, אנחנו במודול הקאם שלנו, אתם יכולים לראות את הסרגלים שלנו, כאן אנחנו שמים אחד על השני, וכאן אנחנו כרגע בסביבה של הקאם. מה שאנחנו רואים פה, חדי העין ביניכם, יש לנו כאן למעשה, אנחנו ברמה של הפרוגרם. כלומר, מה שאנחנו רואים שהמערכת יודעת לבצע פעולות NC משני סוגים. אחד זה פעולות, מה שאנחנו קוראים user, פעולות של משתמש, כאשר אני מגדיר מה אני רוצה לעשות, בנוסף המערכת יודעת לזהות בצורה אוטומטית את כל הפיצ'רים שיש לי על המודל. דהיינו, מה שדיבר אתמול קודם נתנאל בהרחבה, יש לנו שם קדחים שהם בטולרנסים גבוהים, כמו למשל במקרה שלנו שלושה קדחים שהם קוטר 8H7 שדורשים פעולה מיוחדת. שאר הקדחים דורשים אצלנו בסך הכל מרכוז וקידוח, ואנחנו רואים את הדבר הזה כאן. חלק מהקדחים בפעולה הזאת כאן, אנחנו רואים שיש לנו גם דרישה לטיב שטח יותר גבוה, והמערכת יודעת לזהות ולטפל בזה מראש. כאן יכולים לראות את כל הקדחים שלנו, לראות את כל הגיאומטרות שלנו. אותו דבר, יש כאן דגש על השלושה קדחים של 8H7, אני לא צריך להגיד למערכת את זה, המערכת מזהה את זה אוטומטית. מה שאנחנו נעשה עכשיו, בשלב הראשון, אנחנו יודעים לייבא מכונה מתוך ספרייה שלנו. יש לנו ספרייה מאוד עשירה של מכונות. זה לא סתם מכונות, זה מכונות שיש להן פוסט-פרוססור, כל הקינמטיקה כבר מובנית בפנים. אנחנו, פונקציה שנקראת SMKS, זה Smart Machine Tool Kit. זה קיט שלם שכולל בתוכו גם את הקינמטיקה של המכונה וגם את הפוסט-פרוססור. אנחנו עוברים על הספרייה הזאת, יכולים לפלח אותה לפי סוג של מכונה שאנחנו רוצים, 4 צירים, 5 צירים. אלה מכונות שקיימות בספרייה של סימנס, שאפשר להשתמש בה ואפשר גם להוריד אותה ולהתקין אותה אצלנו מקומית. במקרה שלנו אנחנו נבחר מיד מכונה מסוג של 5 צירים, מכונת הס. עושים לה דאונלואוד. זה לוקח כמה שניות כאן. אתם יכולים לראות את הדאונלואודינג כאן כרגע, וכאן יש לי 3 אופציות. אחת אומרת האם אני רוצה רק להוריד אותה, האם אני רוצה להתקין אותה, או לפתוח אותה. ההבדל הוא כשאני רוצה להאינסטול, היא תשב לי בתוך המערכת, בתוך הספרייה שגם כרגע יש אותה, בגרסה הזאת, זה תהיה מכונה נוספת למערכת שלי. או שאני יכול לפתוח אותה. עכשיו, למה אני עושה את זה? כי כשאני רוצה לעשות את הסימולציית NC שלי ואת הבניית תוכניות שלי, אני רוצה לראות מה קורה על המכונה. לא רק סטרילי, אלא לראות את הכל ברמה של הרכבה ולראות איך זה עובד. אז כאן אני פותח את החלון, וזו המכונה שהורדתי כרגע, זה ה-UMC-1000, הס. ואני, בשתי לחיצות, אני ממקם את ה... חלק על המכונה, פשוט ברמה של הרכבה, אנחנו מיד נראה את זה. כאן למעשה אני עובד ישירות בתוך סביבה של מכונה. זה יכול למנוע ממני הרבה מאוד צרות על המכונה, הרבה התנגשויות, למעשה גם אם יש לי התנגשות, אני יכול אחר כך לתקן אותה פה, כי זו התנגשות שלא עולה לי כסף, בטח לא שברה כלי או במקרה גרוע יותר שברה ספינדל או דווקא מכונה.
כלומר, כל הכלים שכבר הגדרתי יושבים על הטול מגזין שלי. סליחה. וכאן אני מתחיל לעשות, לאבד את החלק. כמו שאמרנו, יש לנו כאן כמה משטחים, כמה פייסים שהם אלה שאני משתמש במה שנקרא אדפטיב מילינג. אדפטיב מילינג זה פונקציה שמאפשרת לנו לעשות עיבוד מאוד מהיר, תוך כדי שמירה על עומס קבוע על הקרסום, וטול פס חלק ורציף. אין לי רעידות, אין לי קפיצות, ואני יכול לבחור כמה פייסים שאני רוצה, שנמצאים על מישור אחד או על כמה מישורים, או לסלק נפחים מיותרים שיש לנו כאן. זה פונקציה שקיימת כבר כמה גרסאות בתוכנה, אבל כדאי מאוד להשתמש בדבר הזה. ואנחנו תכף נראה את הסימולציה שלה. אלה הפרפרנסים שאני רוצה לעשות, אני רוצה כן להציג כמה דברים וכמה לא. שוב, הפונקציה עצמה מאפשרת לי כאן בחירה די אוטומטית של הכל, כאשר יש לי גם המלצות שהן יחסית לגודל של המשטח, יחסית לכלי שבחרתי, כמה אני מרשה לחדור בכל כניסה, כמה הסטפ אובר שלי. והמערכת מחשבת לבד תוך כדי שמירה על עומס שבב קבוע. כלומר, אתם תראו שהטולפס שלי הוא לא סימטרי בכל המקומות, אלא הוא תלוי בעומס, או יותר נכון בנפח ליחידת זמן שהמערכת מסירה תוך כדי עיבוד. כאן יש לי כל מיני פרמטרים שאני יכול להגדיר, כמה אני רוצה במכה אחת להוריד. כמובן, יש לי גם המלצות של המערכת. וכמובן אפשר לבצע סימולציה של כל הדבר הזה, והכל כאן מגובה בתמונות ויזואליות, כך שאני יכול לראות מה אני הולך לעשות, ולעשות סימולציה שכרגע היא עדיין לא סימולציית מכונה, אנחנו נעשה את זה בסוף, אלא סימולציה של הטולפס. את הדבר הזה יש לרוב המערכות, אנחנו גם יודעים להוביל את זה לשלב מתקדם יותר, ואנחנו נראה את זה בהמשך, של עבודה מול הג'י-קוד, של אותה מכונה. השלב הבא שלנו, אנחנו עושים את ההול מילינג כאן, שזה קרסום קדחים, ולמה אני עושה את זה כאן? כי יש לי כאן עודפי חומר, כמו שראינו קודם. שוב, המערכת מזהה איזה קדחים אני יכול לבצע, היא גם רואה מה כמות החומר שיש לנו, ולפי זה מבצע את העיבוד. גם מציעה לי איך לעשות את זה. זה למעשה פעולות שהן די ידניות כאלה, או חצי ידניות, כי הרוב המחשב עושה, אבל יש לנו גם פעולות שאנחנו רוצים לבצע שם דברים שהם לא, שהמערכת מזהה אותם לבד, מה שנקרא feature based machine, ואנחנו מיד נגיע לשם. אוקיי, השלב הבא שלנו, אנחנו מזהים כאן שיש לנו כאן קדחים שהם, כמו שאמרנו קודם, שהם מדויקים יותר. תחת הפונקציה שנקראת Feature Based Machining, המערכת קודם כל מזהה את הפיצ'רים האלה, היא גם יודעת להציע לי טכנולוגיית עיבוד, שתלויה באיכות הקדח שלנו. כלומר, אם זה H7, כמו שאמרנו, אנחנו צריכים להכניס שם כלי נוסף, לא רק מרכוז וקידוח. איך הדבר הזה נעשה? אנחנו מזהים כאן את כל הפיצ'רים, ואני יכול לראות שפיצ'רים שיש לי כאן, זו הרשימה של פיצ'רים בצד שמאל שאתם רואים, כל הקדחים שיש לי עליהם דרישות מיוחדות, אני יכול לראות אותם, והמערכת מזהה את כל הדברים, אני גם יכול לראות איפה זה הדבר הזה.
לחיצה על הדבר, אני מקבל גם את כל הפרמטרים שיש לקדח הזה. כאן אני יכול לראות שזה קדח שהוא 8H7 וזה הטולרנס שלו. שוב, אני לא צריך לכתוב את זה, אני לא צריך לחפש אותם, המערכת מזהה אותם אוטומטית, בונה לי קבוצות גיאומטריות ושמה עליהם תהליכי עיבוד. כמובן אם אני רוצה, אם אני לא רוצה אני יכול לערוך את זה. הדברים האלה בנויים מתוך ספרייה או מתוך טכנולוגיה שאני יכול להגדיר מראש לחומרים שונים, לעומקים שונים, כי לא דין קדח 5 מילימטר לעומק 20 כמו קדח 5 מילימטר לעומק 100. אני צריך טכנולוגיה שונה שם לגמרי, אבל המערכת יודעת לזהות את זה ולהציע לי את הדברים בהתאם. כאן אני רואה שוב את הסימולציה של הטולפס שלי, הספוד ריל, וכמובן אפשר לסמלט גם את הדברים האלה ולראות אותם מבוצעים. עכשיו במקרה שלנו כאן אנחנו מיד נראה שהיות ואנחנו רצינו כאן לבצע משהו שמדויק, אז אני צריך להשאיר כאן חומר. באקדחים האלה כאן. עכשיו אני אלך לקדח הזה שהוא הקדח המדויק שלי. אני רואה שאני צריך להשאיר שם, למשל כרגע השארנו שם 2/10 כדי לבצע עיבוד סופי. וכאן תשימו לב שיש לי כאן העודף שלנו כאן של 2/10 שהגדרנו, או שיותר נכון המערכת החליטה 2/10, לא מוצא חן בעיניי, אני יכול להגדיר את זה אחרת. גם הבחירה של הכלים נעשית אוטומטית מתוך ספרייה, אני לא צריך להגדיר אותם במקרה הזה. כמובן שאני יכול לשנות אותה אם זה לא מוצא חן בעיניי, או שאם אני חושב שיש דרישה שהיא לא מתאימה. ואנחנו רואים כאן שלמעשה החלק שלנו כמעט מיוצר כולו בשלב הזה, ואפשר לבצע כאן את הסימולציה תוך כדי הורדת החומר. עכשיו, זה מוביל אותנו לשלב הבא, כאשר גמרתי לייצר, יש למעשה תוכנית שמאפשרת לי כאן לבצע סימולציה של המכונה, ואני מבצע סימולציה G-code, ואתם יכולים לראות את ה-G-code נוצר כרגע, אתם יודעים לזהות גם את כל הפונקציונליות שיש שם, יש גם את כל ה-G וה-M-code שלו, עם כל הפרמטרים הרלוונטיים של המכונה הזאת, תוך כדי ביצוע אמיתי וממש אמיתי של בדיוק מה שאתם רואים על המכונה. זה לא סימולציה סטרילית, זה סימולציה שעובד על הקינמטיקה של המכונה הספציפית שלנו. יכולים לראות את הג'יקוד מתגלגל ונוצר. אפשר גם לייבא לתוך הסימולציה הזאת ג'יקוד שהורדנו מהמכונה, כלומר אם עשינו שינוי כלשהו על המכונה תוך כדי הפרובות, או שיש לנו עבודה ישנה שאנחנו רוצים לראות, אנחנו גם יודעים לעשות, להביא את זה ולעשות סימולציה של ג'יקוד שנוצר, ולא משנה באיזה צורה, על ידי מערכת טיבן כלשהי או בצורה ידנית על המכונה. כאן אני רואה ממש את הפעולות של המכונה כאן. ואם אני רוצה, אני גם יכול לראות את זה תוך כדי הסרת חומר,
אתם רואים, יש לי כאן material remove למעלה. וכמובן שבסוף אני יכול לבצע קומפר בין החלק הסופי שלי לאיך שהוא יוצר לבין החלק המתוכנן שלי, design to, מול המנופקצ'רים. אם יש לי התנגשות המכונה תעצור, במקרה שלנו אין, כי עשינו את זה טוב, אבל אנחנו יודעים להגדיר גם סביבה היקפית שאני לא מרשה למערכת להיכנס לשם, אני לא רוצה נניח להיות עם הספינדל קרוב יותר מ-2 מילימטר לפיקצ'ר. וזה מביא אותי כאן לסיכום שלנו. אז למעשה מה שראינו כאן, ראינו כאן שיש לנו עבודה במקביל, שאנחנו יכולים לחסוך הרבה מאוד זמן. אני יכול, המודל שלי וכל הקאם שלי הוא אסוציאטיבי, יש לי שינוי, היות ואני עובד ברמה של הרכבה, הכל מתעדכן. אני משתמש בכל המידע שיש על גבי המודל, כלומר כל ה-PMI שלי, תוך כדי עיבוד, לצורך העיבוד. סימולציה נעשית G-code אמיתי, שימוש ב-PMI כמו שאמרנו, וזיהוי אוטומטי של גיאומטריות. אז כאן אני רוצה להעביר את השידור בחזרה ל... תודה רבה. בחזרה לנתנאל. לבנת, תודה רבה, עשית עבודה טובה. אנחנו יכולים עכשיו לקחת את החלק של לבנת, ואם צריך לשלוח אותו לציפוי, לאנודציה או כל מה שצריך, לאיזה תהליך שצריך, ובסופו של דבר להרכיב אותו, לצאת לדרך. אני אסכם ואני אגיד שהדבר המרכזי שהיה חשוב לנו להעביר היום, זה שיש יכולות מאוד מתקדמות ב-NX היום, לבצע אופטימיזציה טופולוגית, ג'נרייטיב דיזיין, והרעיון המרכזי הוא שאנחנו יודעים להוביל את זה הלאה, לכל השלבים בצורה מאוד טבעית, כמו שראיתם, ראיתם את זה בסביבת הייצור, שלבנת לוקח חלק שעבר אופטימיזציה, מוליך שם טולפסים, אותו דבר אנחנו עושים בקונברג'נט, שינויים מהירים, הכל זורם בצורה מאוד מאוד מהירה, ושוב כמובן הכל גם יכול להיות תחת מערכת מידע מנהלת, שזה בכלל יכול להיות קל וברור. זהו, אנחנו תכף ניגש לשאלות, מי שיש לו שאלות נשמח, אתם גם כמובן יכולים ליצור קשר בהמשך, ואם יש שאלות אז אנחנו נשמח. משהו קטן שרציתי רק להציג זה שב-21 החודש יש כנס של סימנס, למי שהוא יצרן שמייצר חלקים תעופתיים, אז אתם מוזמנים להירשם במייל, אנחנו גם נשלח לכם את זה בנפרד, וגם כל מי שישתתף היום בסשן הזה, אז הוובינר, הקלטנו אותו ואנחנו נשלח את החומרים. אני רוצה גם להגיד תודה רבה למוריה ממקית ולאיילת שעושות עבודה מאוד מאוד חשובה ועמלו הרבה על הוובינר הזה, כמובן תודה רבה ללבנת, ותודה רבה לכם, תודה רבה לכם שהשתתפתם. אתם יכולים ליצור איתנו קשר בטלפון, באימיילים, ואתם מוזמנים לשאול. תודה רבה, היה מעניין מאוד. תודה רבה. שוב, תודה רבה לכולם והמשך יום טוב.